בוא לאבא, אבא, אבא. אבא, אבא, אבא. בוא לאבא, אבא. אבא, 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 אמא, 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 אמא. בוא לאבא, אבא, אבא. אבא, אבא, אבא. שירן, בוא לאבא, אבא, אבא. תגיד לי מה. אבא. שקט. תגיד אבא, אבא, אבא. אבא, אבא, אבא. אבא, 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 אבא. אבא, אבא, אבא. בוא לאבא. אבא, אבא, אבא. אבא, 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 בוא. אבא. אבא, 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 אבא. בוא. בוא לאבא, אבא. אבא. אבא, אבא, אבא. אבא, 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 אבא. אבא, סד לפה. זהו. בוא לאבא, אבא. בוא לאבא, אבא. בוא לאבא אחד. אחד תקבל. עקום. אבא, אבא, אבא. זה ברור. עד כאן, עד כאן. בוא לאבא, אבא, אבא. תגיד אבא, אבא, אבא. אבא, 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 אבא. זהו. זהו. בוא לי.